Это любовь, самообман. И до утра я буду пьян. Виски. אז מה קורה חברים? כאן סרטון חדש והשמעו קטע. הקלטתי סרטון בבול המרדר הישראלי ובאתי להקליט לכם ואיך קוראים לזה ופשוט מאוד לא שמעו אותי וזה היה הכי מתסכל. לא נורא. היום אני אשחק במשחק שנהיים פה שמנים כבר אני בטטה כמו איך קוראים לזה כמו ביצה כמו דלעת אני נראית. הנה תראו את אלה, איזה יופי, דלעת. המטרה שנראה לי שהמשחק הזה צריך להיות שמנים ואז לעשות קיצור קיבה, לא קיצור קיבה, סליחה, אחוזות במשקל. ואתם תראו איזה חמודה נהייתי שאני בטטה. איזה חמודה אני. חשבתי גם לנסות עוד משחקים במגוונים. כמו זה משחק הזה שצריך לעלות בו במשקל משהו מגניב. מה זה? וואי, יש הרבה מזל, איזה יופי. איזה יופי. וואי, נהייתי ממש שק, היא מלא. קשה לי ללכת, וואי. הכל בהומור במשחק, לא במציאות. אני צוחקת, לא באמת, רק במשחק אני צוחקת. אז לא להעלב. הכל אני צוחקת במשחק, מי שמכיר אותי אני צוחקת בסרטונים. ובכללי מי שידי חבר טוב שלי, אני מכירים אותי טוב. עכשיו אני צוחקת בהומור. וואי, תראו איזה ביצה נהייתי. לא, נהייתי דלעת יותר נכון. וואי. מה זה לא קבל כלום? מה זה בולשיט הזה? שומעים? יופי, שומעים אותי? קיצר, צופים יקרים וצופות. אני לא הייתי במשחק הזה הרבה זמן בגלל שהיה לי בגרויות ולא יכולתי יותר להיות. היה לי בגרויות כי הייתי בי"א, עכשיו אני עוד מעט אותו י"ב, נסיים את י"א. ומי שמכיר אותי טוב הוא יודע שאני אוהבת לצחוק והכל בהומור. אז אני אסביר לכם למה לא העליתי סרטונים ומדוע למה. אמרתי בגלל שלא היה לי בגרויות, בגלל שיש לי בגרויות היה לי ממש לחץ. היה לי מלא לחץ. מלא לחץ. וואי, למה הוא בית אותי? לא הבנתי. איזה תמוקות. באמת, הוא לא שם לב. לא! לפחות אני מלאה. אני רוצה לצחוק. בן אדם הורג נשים. מה זה? אוקיי, סבבה. ביקון? נראה לי צריך איך אפשר לעבור פה. צריך להיות 200 ווינים. וואי, סליחה לי נפש. איזי ביזי כמו שאומרים, נעבור את השלב הזה ואז נעבור את השלב הבא.
זה מסובך. אני מתה. וואי וואי וואי, תראו חברים! תהיה אילמו דאבל. בואו אפשר לעבור פה? לא, צריך לשלם, לא הבנתי מה צריך לעשות פה בעצם. אני חייבת לעבור ללכת לשם, איך הוא מרביצים פה? לא הבנתי. איזה חמודה אני. לעשות את הדיאטה. הבנתי. הבנתי. נכנסו אליי, לא הבנתי. חברים שנכנסו אליי, לא הבנתי גם. מה זה? איזה חרא? אני צריכה שיצלח אותו עוד הרבה נצלח אותו. יאללה, מה? 2:15. תתעלמו מה שאמא שלי אמרה. אני מתחילה ללכת, אבל אני אסיים את הסרטון הזה בחמש. איי. לא, בסוף שלי גרסה אותי. מעגלה שתיים. לא, ברגל.
טעויות קורות. לא שמתי. וואי, תראו שפתח אני. בואו נראה אם אפשר לנצח אותו. איך הוא מנצח אותי? לא הבנתי. וואי, תראו את זה. אני הייתי דובה. במשחק, כן? לא בקרב במציאות. אז זה נראה לי הסרטון להיום. ונמשיך את המשחק הזה נראה. יצא לעבוד סרטון, תראו איזה חמודה נהייתי. יאללה ביי חבר'ה. ביי. יהיה סרטון כאלה בהמשך. ביי ביי.